המשיח הפרטי יכול לבוא לכל אחד הרגע הזה. אם יחליט בן אדם לקחת את העבודה של האמונה ואין יש לה תודה, יכול להגיד המשיח שלי כבר בא. והעושר התודה הזה הולך וגודל. כל רגע שאתה חי באמונה, הרגע הזה הוא מתוקן. לכן, איך מתקנים את העבר? עד שתולכים להכניס אמונה על העבר. איך אתה מתקן את העבר? העבר חיית בלי אמונה. עכשיו כשאתה חוזר אומר לו, זה לא אני, זה השם. זה לא הוא, זה השם. זה לא הטבע, זה השם. אתה מתקן את כל החיים שלך באמונה, ואתה אומר תודה על הכל. אז תכניס שם אמונה. אתה מתקן את כל החיים שלך. התיקון של הבן אדם זה אמונה. האמונה זה הגן עדן. היא הכלי לקבל את הברכות. התודה זה אמונה שלמה. לכן התודה מביאה את כל השפע. תגיד תודה מכל הלב, אתה תראה איך שהתודה מרפא את הכל, ממשיכה שפע. פותחת את שערי הזיווגים, שערי הרפואות, פרנסה, כל השערים, כל דבר. אז החיים המתוקים. המנהל הראשי של הפסיכיאטרים, בית החולים פסיכיאטרים, ביקר בית חולים פסיכיאטרי, לראות מה, שאל אותם איך אתם מקבלים חולה, מאשפזים אותו. כשהוא עושים לו מבחן, מביאים אותו, יש אמבטיה מלאה. נותנים לו דלי, ספל, כוס, כפית, אומרים לו, תרוקן את האמבטיה. רואים איך, אם הוא רוקן עם כפית, רוקן עם כוס, רואים איך שהוא חושב. אז מה עושה? אומר, אז טוב, אז מי שאומר שהוא ירוקן עם דלי, אז הוא נורמלי? אומרים לו, באיזה חדר אתה רוצה להשתמש? כי אדם נורמלי מוציא לפקק. איזה חדר אתה רוצה להשתמש? קצת לשתף אתכם במסע שזכינו, בכל מיני הערות שהשם העיר בליבי, בכל מיני נקודות שהבנתי אותם, קצת ככה. אז באמת, ברוך השם, הדבר הכללי שראינו שעם ישראל וגם אומות העולם, ממש העניין של האמונה הולך ומאיר, והסדה שבכל מקום, זה לא פעם, לבוא למצוא אולם ענק, מלא אנשים, גם הפצה, הפצה. לקחו, בכל מקום לקחו, תיקחו כל אחד 100 ספרים, כל אחד כבר 10 ספרים, וגם לקחו יותר לך, 500 ו-1000. אז זה השם, ממש זכינו שהעניין של ההפצה, והתודעה של ההפצה, ואנשים שמפיצים, אתה פוגש אנשים, גם לא, לא, גם מאומות העולם, גם בכל מקום היה פש פלא מש מה שהיה. כל מקום במקום שהיינו ממש באמת חזה השם. אז קודם כל אני רואה את הנבואה שהבנו התנבא. הבנו אמר נבואה. והבנו הנבואה שלו תראה אותה כפשוטו, מתקיימת. הבנו אמר שיבוא זמן שכמעט לא ישארו חסידי ברסלב, וככה היה בעולם. היה זמן שהיה מעט מאוד, אבל לפני שיבוא משיח, התגעגעו אחריי. הייתי בבורופק, אז שם היה בית כנסת, מלא חסידי סאטמר. מה אם אין להם משפחה שלמה? כולנו חסידי, כבר אין, כולנו חסידי ברסלב, כולנו.
אבל אבא עוד, דיברתי עם אבא, גם זכינו לחזק אותו, קרב אותו. אין, יש כמויות וכמויות. כל הסוגים, הבדניקים, ליטאים, כל הסוגים, כל מיני חסידויות, הכל וכל. וגם לא יהודים, כמויות. יש מקומות שיש קהילות גדולות של גויים, כבר קהילות, שהם בנו לעצמם קהילות, והם מביאים לעצמם רבנים, קהילות של גויים. קהילות של גויים, כן, אני פגשתי קהילות גדולות מאוד. גויים מביאים רבנים שלמדו אותם, וכמובן זכינו שהספרים שלנו, זה הולך בראש, אז זה השם. וממש, באו אליי לקבלת קהל, הרבה דברים שירקשו אותי, אחד הדברים שירקשו אותי, זוג לא יהודים באו אליי לקבלת קהל, כמובן שהם לומדים את הספרים, ועושים התבודדות, כל הספרים. שאלו אותי, שההורים שלהם מתו, שהם עובדי עבודה זרה. אמרו, איך נוכל לתקן אותם? מה תרגשתי, אמרתי. ממש ראיתי אימות המשיעה. גם כל מיני מקומות, אתה רואה, ממש, ממש אימות המשיעה. ובניינים ענקים בונים, של בתי כנסיות, מקוואות, בשביל מה כל זה? כל שבדי נהרו. גם הייתי קהילות כמו צ'ילה, למשל צ'ילה, קוראים לזה, כל אחד יגיד לך יש מאין. לא לפני הרבה שנים, היה הכל, כמעט לא היה יהדות שם, כלום. אתה רואה, אש התורה אומרים, באו לשם, יש קהילה אשכנזית, קהילה ספרדית, וממש, אז ממש, וביחד, איזה, מה זה, תחיית המתים. ממש, אין בית ספר יהודי, תורה, מצוות, מה זה? קוראים לזה, כמה שנים. אז מה אתה רואה? התחזקות, התעוררות, התקרבות, אמונה, הפצה, גודל הכל, הכל הולך גודל, בכל מקום שאתה בא, הכל הולך וגודל, זה מאוד הזק אותי, מאוד מאוד. מאוד הזק אותי. שם בצ'ילה, אז לקחו אותי לבית הספר, בית ספר התורני, בית ספר החילוני. בית ספר התורני, אז כמובן שמאוד יפה, אמרו את ההלל, כולו בשירה, מאוד יפה. ואחר כך אמרתי שיעור באמונה, לכיתות הגבוהות. אז הם אמרו שאומנם הולכים בית ספר תורני, לומדים גמרא, לומדים תורה, לומדים... אין להם שום קשר. אז שבאת, דיברת איתם על אמונה, כי דיברתי עם המנהל, אמרתי לו, ילד, שאתה מלמד אותו אמונה, הוא לא יעזוב פעם את היהדות. כי באת אותו עם השם. אתה מלמד אותו תורה, מצוות, אלא הוא בא, ההורים שלו שלחו אותו, לא... זה לא מעיר לו. הרבה יותר אמונה, שילמדו את הספרים, ילמדו את ה... אז באמת אחד הדברים שאמרתי, וצריכים להגיד את זה, הפעם הנסיעה הזאת, אמרתי לכל היהודים שצריכים להתפלל כל 5 דקות, שתפללו, שעלו לארץ ישראל, שתפללו שיהיה להם בתים בארץ ישראל, שיהיה להם פרנסה בארץ ישראל, שיהיה להם ילדים שלהם ימצאו את המקום שלהם, וככה היה. שיכינו את התפילות. כי להגיד להם לעלות זה לא נכון. יש כאלה מתגעגעים, רוצים לעלות כבר, ויש כאלה, אבא שלו לא יכול, זה ילד שלו בצל. זה לא כל כך פשוט חושבים שיכולים להגיד להם. צריכים סיית השמיה בתפילות, שיהיה להם את הסיית השמיה. שיוכלו לעלות לארץ ישראל. אז לכן אמרתי להם שהתפללו 5 דקות על זה כל יום. הרבה אמרו לי שזה זה כן... נתן להם איזה מסע ביניהם הרעיון הזה. נתן להם 5 דקות ביום, זו. בשנה זה יוצא 60 שעות. מתי שתעלו, יש לכם כבר מכין לכם, אתם מכין תפילות שחכים לכם.
יקלטו אתכם פה, שלכם בקלות. זה לא כל כך פשוט, זה... הילד שלו לא רוצה לעלות כבר, זה... אז מה תגידו את השיטה הילד? שיטה ילדה. זה לא שייך, זה לא כל כך פשוט. זה לא... אבל להתפלל, צריכים להתפלל. אז זה יכין את הכלים. ועוד דבר שאמרתי להם שם, שמי שעוסק בהפצה, אז טוב, יש לו סיבה מוצדקת עוד להישאר. כי הוא מפיץ. לפעמים שרואים שאומות העולם מקבלים את הדיבורים, מתעסקים ומתקרבים. מה ש... עוד דבר, כיוון שהיה לי שיעורים, וחששתי שיבואו גם לא יהודים שלא הולכים בדרך האמונה הנכונה. חששתי, אני לא... לא ידעתי מי בקהל, קהל שכולם לא יהודים. אתה לא יודע מי בקהל, אולי יש גם כאלה שהם מערבבים את האמונה. אז גם לנקודה שאני רוצה להגיד לכם, שתפגשו, תדעו איך להסביר את הנקודה הזאת. הסברתי ש... אם משה רבנו היה בא, אומר לי, כך, מאיזה סבר קיבלתי מהבורא. אז טוב, בוא נקרא מה כתוב. למה לא? בוא נשמע, נקרא. נשמע, נקרא, אתה קורא בספר, רואה שכתוב, שאתה צריך לראות בעיניים שלך 10 מכות, לראות קריאת ים סוף, לראות מן וסלב, ובן של מילה מלווה אותך, וכו' וכו'. ואחר כך מעמד על סיני. שהאמונה האמיתית בורא עולם נתן אותה לעיני מיליוני אנשים. מיליוני אנשים שמעו את בורא עולם מדבר. מיליון אנשים שמעו, שהשם אומר לנו, אחי השם לוקחה. לא יהיה לך אלוהים מהרים בניי, מיליון אנשים. האמונה האמיתית, אפשר, זו האמונה האמיתית. עכשיו מה? עכשיו מישהו יבוא יגיד, לא, האמונה האמיתית זה משהו אחר. אם בוא לעולם החליף להחליף את האמונה שלו, שעוד פעם מתגלה לפני מיליונים, לא יכול להיות שהאמונה הראשונה, אתה לעיני מיליוני אנשים. האמונה. הגילוי הראשון שבורא מתגלה לעולם, היה לעיני מיליוני אנשים שראו, ראו את כל מה שכתוב בתורה. פתאום עכשיו מה אתה אומר שמה? בעולם עשה שינויים? אז מה הוא עשה שינויים בשקט? זה הגיוני? זה לא הגיוני. זה הגיוני. עד הבא, אז עכשיו שיהיה לעיני יותר ממיליוני אנשים, שיראו שבורא המחליט לא, הוא משנה את ה... ואמרתי להם, אני לא אומר זה על בורא עולם. אבל מה אתם טיפשים? רק מאדם טיפש משנה, מה בורא עולם משנה פתאום את ה... בקיצור, ברוך השם, זכיתי להסביר להם ש... שלהאמין באמונה אמיתית, זה להאמין באמונה שעם ישראל קיבלו בהר סיני, ולהזק אותם, ממש שלבלבלו אותם. רק האמונה הפשוטה, האמונה המתוקה הזאת, שאנחנו זוכים ללמד, ואז ממש, אז באמת, אז מה שהגעתי למסקנה, כל הזמן מדברים שבוע משיח, נכון? אנחנו גם מחכים שבוע משיח. כל יום אני משתדל, אני, תפילות יש לי, מחכה לבוא משיח, אני עושה. המשיח הפרטי יכול לבוא לכל אחד, הרגע הזה, אם יחליץ בן אדם לקחת את העבודה של האמונה ואין יש לה תודה, יכול להגיד המשיח שלי כבר בא. המשיח הכללי נראה שאני מחי יש לו מהלך. הוא רוצה לקרב את כולם לאמונה האמיתית. ויש, אני אומר לכם, אתם לא, אתם יכולים להרגיש מה שראיתי בעיניים שלי. קהילות על גבי קהילות של גויים, קהילות גויים, שממש... הם מתאספים, והם לומדים, והם מתעסקים, ועזבו את העבודה זרה, ומתעסקים באמונה, ומביאים רבנים שלמדו אותם. קהילות גדולים, לא תגיד עכשיו 1, 2, 10, 20. קהילות. וזה רק הולך וגודל. אז מה בוא לעולם רוצה לעזוב את כל העם? בשביל שאתה, יש לך מינוס בבנק, אז אתה... אז בוא לעולם... שתחסות לך את המינוס הזו. כולם, כולם, אנחנו רוצים שכולם יתגעלו.
כולם יגאלו. והאור של התודעה הזה הולך בגודל. סיפרה לי מורה עכשיו, מורה שסיפרה לי מורה, אז מספרת שהילד בכיתה נפל, אז הוא נפצע ככה, ככה נפצע במצח, ככה, ברור השם לא משהו זה, אז האמא מתקשרה להגיד לה מה שלום הילד, אומר הילד, הוא אומר רק תודה, תודה לכם שנפלתי, תודה לשם שנפצעתי, כמו שאתה עושה כל הטובה, כי הם אמורה מלמד אותם את הספרים, האור של התודה, בכל מקום, אתה פוגש בן אדם, סתם בזה טובה, אני אומר, מישהו פה, שאני לא מכיר, לא יודע, כן, תודה, תודה לכל, כל מי שפוגש לי, כן, תודה, ממש, רואים שהאור של התודה הולך, והאור, זה האור, זה האור של המשיח, המשיח כללי יבוא, מתי שהשם ירצה, השם ירצה יבוא במוצא שבת, בשמחה רבה נקבל אותו בזרועות פתוחות, אבל בעולם יש לו מהלך, האור של האמון הגודל, האור של האמון הולך בגודל, זה הולך בגודל, זה לא מה שהיה פעם, אני יכול, הבדל בין הנסיעה הזאת לנסיעה הקודמת, זה הבדל של אלפים פעמים, השיעורים גדלו בכמויות של אנשים, השיעורים, והפצות, הפצות, אז זה השם, אז לכן צריכים, תעסק, רואים שהאור של האמונה, עוד דבר שראיתי, שהרבה גויים מתקרבים המון בכמויות, התחלתי להבין שיהודים פתאום יבינו את עצמם, יגידו, וראיתי את זה בכמה מדינות, פתאום רואים שגויים נוערים, פתאום החילונים קולטים את עצמם, מה קורה איתנו לנו? מה קורה? גויים חפשים את האמונה שלנו, ואנחנו איפה, מה? וזה מעורר אותם, אתה מבין? זה מעורר אותם, מה? גויים עושים הרבה זה האמונה שלנו, ואני, מה, נמצא בחוץ? אז לכן יש לך כשבוך הוא מהלך, והמהלך שבו לעולם, כן, אי אפשר להבין מה שבו לעולם הוא עושה בעולם שלא עושה רק טוב. גם הייתי שברוך השם, כל מקום יפה ונבנה, כמו שגם בארץ ישראל הכל נבנה, גם בחוץ לארץ, הכל נבנה, למה שהשם ברוך הוא יהרוס את העולם שלו, שהוא ברא אותו יפה ובונה אותו יפה? למה ירוס את העולם שלו? כל הנבואות האלה שיש לי, לא מאמין בהם, ולא במקום האלה ש... יהיה רק טוב, השם ברוך הוא בונה את העולם, בונה את ארץ ישראל, בונה את... הכל הוא בונה. גשמיות, רוחניות, גם את העולם הוא בונה. לא מקום, העולם יפה ובונה אותו, למה שירוס אותו? למה להרוס? למה? יש דרך להביא את כולם לאמונה, הפצה. דרך. למה שכולם, למה להרוס? למה שירוס בעולם את העולם היפה שהוא בורא, הוא בונה אותו ויפה, מייפה אותו. עולם יפה, עולם. הוא מגיע לכל מקום, דורש בבניינים, והכל בנבנה, בתכנסיות ענקים יפים מאוד, דברים יפים מאוד, קהילות יפות. בסדר, לאט לאט יעלו גם לארץ ישראל. עולים כל הזמן, יש פה ושם עליות. כמו שאמרתי עכשיו, את הדרך של התפילה, האמונה, התפילה, זה נותן להם את הכלים שיוכלו, שיוכלו, בעזרת השם, ממש בשמחה, וברוך השם, בעזרת השם ברוך, אז יעצו ברוך השם, חסדי השם. אז קודם כל נתחזק באמונה, קודם כל נתחזק את הציבור, את הקהל באמונה. הרבה אנשים, אפילו אלה שזוכים שבוע לחזור בתשובה, להתקרב, מתקרב עכשיו, להתחזק, אבל עדיין הם לא תקנו את העבר שלהם. את העבר שלהם לא תקנו. ויש כאלה שלא רק שלא תקנו את העבר, סבל נורא סובלים מהעבר שלהם. חלק נמצאים כל זמן בחרטות על העבר, בצער על העבר, ביסורים מהעבר, או בסינה לאנשים מסוימים מהעבר, או ב... עכשיו, כל מיני בחינות של סבל מהעבר. בכל שקל שבכלל עוד לא תקראו את כל העבר. אבל כמה שהסברתי כמה פעמים, ואני מסביר שוב ושוב, שהבאנו לעולם הזה בשביל האמונה. כל רגע שאתה חי באמונה, הרגע הזה הוא מתוקן. לכן, איך מתקנים את העבר? עד שזוכים להכניס אמונה על העבר.
אמונה לעבר, שמכניסים את האמונה לעבר. מה היה פעם? היה כך וכך. דבר שמצייר אותך, הרי זה ככה שמרצה. תתקן את זה. תכניס אמונה לעבר. תזכור, מה היה? הדבר הזה כך וכך היה. אתה רודף את עצמך בגלל זה, ואתה שומע את עצמך, ואתה לא מוכן למחון את עצמך. אז תזכור, עכשיו תחזור, ותכניס בו אמונה. מה שהיה, ככה שמרצה. ועוד לפני שאני אמשיך להסביר את היש לעבר, חייב להסביר לכם את הנקודה הזאת, שדיברתי מנה וצריך, שכל עד יבין טוב, מה נפשך תראו? מה, יש, כל דבר שקרה או קורה, יקרה, מה שקורה, הרי יש, יש שתי אפשרות ראשונות, או שתגיד שזה ככה השם רצה, ככה השם רוצה, או חייב שם תגיד, לא, שזה אני, ההוא, הטבע, זה שני אפשרויות, נכון? או אמונה, או כפירה, נכון? זה שני אפשרויות. או שאתה אומר מככה השם רצה, ככה השם רוצה, או שאתה אומר שזה לא, זה אני עשיתי, זה פלוני עשה, זה ככה היה, זה עין הרע, זה לשון הרע, לא יודע מה זה, כישובים, לא יודע מה שתגיד. אז או אמונה או כפירה, נכון? יפה. עכשיו, מה אתה אומר שכבר הגעת לנקודה? שזה אמונה, נכון? ככה השם רצה? יפה. עכשיו, אחרי שהגעת לנקודה שככה השם רצה, אם אתה אומר שזה רע, אם אתה אומר רע מה שהשם עשה, אז מה אתה אומר למעשה? אתה אומר שבורא העולם עושה דברים רעים. מה אתה אומר? הרי אתה הגעת שני אפשרויות. או ככה השם רצה, שהשם עשה, או אתה אומר שזה לא השם. אבשלום. שם שירות. טוב, הלעת, זהו, אתה מאמין שככה השם רצה. זה לא אבא שלך, וזה לא סבתא שלך, וזה לא אשתך, וזה לא... ככה השם רוצה. ככה השם רוצה. יפה. עכשיו, מה אתה אומר שזה רע? אז מה אתה אומר שבורא העולם עושה דברים רעים? לא יפה, ממש לא יפה. לא יפה שאתה חושב על בורא העולם דברים רעים. לא יפה. מה אתה אומר שאתה לא מבין? אתה אומר, אבל איך תגיד שזה טוב? אתה אומר שזה רע. איך תגיד שזה טוב? אז עכשיו אתה נמצא בקונפליקט. טוב, להגיד שזה רע לא יפה. כי אתה אומר שבורא העולם עושה רע. ומצד שני, אבל אתה רואה שזה רע. אז מה תגיד? אתה רואה שזה רע. אלא אתה צריך להאמין. להבין אתה לא יכול להבין. להאמין שזה טוב, אתה לא יכול להאמין שזה טוב. אבל אם תאמין, אז קודם כל דבר ראשון, כבר נהיה לך ממש הקלה. כבר גאות. אתה כבר מאמין. וכל מי שמחזיק באמונה, הוא גם יבין למה זה היה לטובה, וגם יראה בעתיד למה זה היה לטובה. נכון, זה דבר רע, נכון? נכון. אבל אתה לא מבין? אתה צודק שאתה לא מבין, נכון? יפה. אז, אבל אם תחזיק באמונה, יש דברים שתבין כבר למפרע איך שזה היה לטובה, יש דברים שרק בעתיד תראה שזה היה לטובה, אבל רק אם תחזיק באמונה. אז קודם כל, כזה שאתה מחזיק באמונה, כבר מקל עליך את החיים. אתה כבר אומר שככה, שמח ואומר תודה ושמח בשעה. וגם אתה תראה שזה לטובה. עין בעין תראה שזה לטובה. אמרת לכם כמה פעמים את הדוגמה, אני הוקעתם את הדוגמה קלה מאוד להבנת דוגמה של יוסף הצדיק. מה, מישהו שעכשיו רואה את יוסף הצדיק או עבד, עבד או בצוהר, מישהו יכול להגיד שזה טוב? איך זה טוב? מה? בחור צעיר בן 17, פתאום נהיה עבד. מכרו אותו לעבד לארץ אחרת. איך זה טוב? זה טוב? לא. אבל יוסף הצדיק האמין שזה לטובה. ואמר תודה לשם, כי הוא האמין. לא שהוא הבין, הוא לא הבין. הוא לא הבין. ככה תיקח כל אחד, אברהם אבינו, יצרה אמנו, והיה להם ילדים, זה כל דבר מה שתיקח, יצחק אבינו, כל אחד, השבטים, כל אחד תיקח אותו. משה רבנו מעבר, זה טוב, מה זה, פתאום זורקים, צריך לברוח למדיין, זה טוב, לא טוב, זה רע. כן, מעבר במדיין, סיפורים, איזה מדרשים יש שם. משה רבנו, בכלל תיקח
כל אחד בעולם. יעקב אבינו, מה זה רווק, היה בארגון ארז. יעקב אבינו היה בארז, אתה יודע מה זה ארז? ארגון רווקים זקנים, בגיל 83 רק התחתן. היה בארז, זכותו הגן עלינו. זה טוב, זה טוב, ורדיפות, והוא צריך לברוח, ורוצים לצוע אותו, זה טוב, רוצים לצוע אותו, בולע, עוזב את ההורים שלו, זה לא בגיל 12 עכשיו, מה עבר, ועד אז מה עבר. אי אפשר להאמין, צריכים להאמין. מי שמאמין, אנחנו עכשיו רואים את הסיפורים, רואים שזה מצוין מה שקרה. תבינו שאנחנו מבינים, רואים פה, השם עשה מצוין. נכון, אנחנו רואים את המהלך ומבינים את הכל. כי עכשיו אנחנו הרי מה יעשה, למדנו. אבל אתה שואה בן אדם בעצמו, או שאתה היית רואה, או את יוסף הצדיק, איך היית מרגיש? וואי, מסכן, יוסף הזה הצעיר, מה עבר עליו? וואי, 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 מה שקורה, טוב. אתה יודע מה, הוא בצוהר, כמה זמן? עד סוף החיים שלו. לא היה שם משפטים. עד סוף חייו הוא בצוהר. מה אתה אומר? כן. כמה מסור הימים? לא יודע, עד סוף חייו. בצוהר. מה אתה אומר? מסכן, צעיר, לא התחתן. אין לו פנסה. וואי, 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 וואי. איך זה נראה? וואי, זה רע מאוד. שטבע, מה אתה אומר? תראה מה עובר עליו. שטבע שמו לעד. וככה כל אחד מהסיפורים. שתיקח בהיסטוריה. אביי היה יתום מאבא ואמא. כשאמא שלו התעברה, אבא שלו נפטר. כשאמא שלו ילדה אותו, היא נפטרה. מסכן, איזה תינוק, יתום מאבא ואמא. אבל בזכות זה הוא נהיה אביי, כי הוא גדל אצל הדוד שלו רבא, גידל אותו ולימד אותו תורה, הוא נהיה גדול, אחד מגדולי המוראים הענקים שיש בתורה. כמעט אין כמעט עמוד שלא תפגשת אביי. באיזה שאלות, באיזה... כל התורה שלנו זה הבעיה. דווקא בזכות זה ש... לא מבינים, אתה רואה, דבר, ביי, נפטר לו אבא שלו, מסכן, תינוק, איזה מסכן. וואי, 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 וואי. אבל הוא היה מהמה. נספר ככה, נספר, מפה עד הודעת השאלה כבשילה, עולה לכם את הנקודה הזאת. שתבינו, תכניסו את זה טוב ללב. מה, אין, תזכרו. או שאתה אומר ככה שהם רוצה, ככה שהם רצה, בעבר ככה שהם רוצה, או שאתה חי בכפירה, אין אבא, אין כלום, ככה שהם רוצה. למה? לא מבינים, ככה שהם רוצה. ככה שהם רוצה. ואחר כך, מה תגיד, שזה רע? לא יפה. אתה אומר שהשם עושה רע, כבר אמרת שזה השם עושה. אבל מצד שני, איך תגיד שזה טוב? זה רע, אתה רואה שזה רע. שזה אמר, צריכים תבינו, צריכים להאמין. השם עשה, זה טוב. אני לא מבין, אני מאמין בשם. לא מבין, לא יכול להבין את השם, אני אחכה. אני מאמין בשם באמונה שלמה, כי בוודאי הוא עושה רק טוב, אז אתה תראה, עין מעין כשהשם יראה לך שזה טוב. זה נקודה. וככה מתקנים את כל העבר. כשתקן את כל העבר, נכניס בו אמונה. כל נקודה בעבר שמפריעה לך וכואבת לך, אתה יכול לתקן אותה, תכניס בה אמונה. איך אתה מתקן את העבר? העבר חיית בלי אמונה. עכשיו שאתה חוזר ואומר לו, זה לא אני, זה השם. זה לא הוא, זה השם. זה לא הטבע, זה השם. זה לא ככה, זה לא מקרה, זה השם. אתה מחזיר את הכל, אתה מתקד כל החיים שלך באמונה, הכל ככה השם מצא, הכל! ככה השם מצא ולטובה, ואתה אומר תודה על הכל. עכשיו, נקודה שכואבת לך על העבר, לא יכול שאתה לומר, אתה שונא מישהו, שהוא עשה לך משהו בעבר. מה אתה צריך לעשות? חצי שעה ביום, התפייה על אמונה, ולהגיד תודה על זה. לא שואלם, אתה כה אותי שאני יודע שככה, זה לא הוא, זה אתה רצית ככה, וזה לטובה, תחם עליי, אני רוצה להגיד לך תודה מכל הלב. חצי שעה ביום, תתפייה, עד שתנקה את זה. עד שתכניס שם אמונה. ואז אתה מתקן, אתה מתקן את כל החיים שלך. כי התיקון של הבן אדם זה אמונה. אז איך אתה יכול לתקן? אתה יכול לתקן את כל האבא שלך. את כל האבא שלך אתה יכול לתקן. הדשא, ותחזיר כל העבר, שכל נקודה שאני זוכר בעבר, ישר תגיד ככה השם רצה, וזה לטובה, ותודה לך השם. תקן את הכל. זה לא אני, זה לא הוא, זה ככה השם רצה.
אז אדם, אפילו מה שאדם נכשל, ועבר עבירות, ועבר מה שעבר בחיים, הוא היה צריך לעבור את כל המהלכים האלה. הכל, עכשיו להחזיר את הכל לאמונה. להחזיר את הכל לאמונה. להיות, להגיד שכל העבר שלי זה ככה אמונה. כולו האמונה. כולו מצוין. כל מה שהשם עושה רק לטובה עושה. כולו האמונה, אז ככה אדם תקן את העבר שלו. וככה אדם מרפא את הנפש שלו. אנשים סובלים סבל גדול בנפש שלהם, הכל בגלל, הרי כל הזמן הסברתי, ואני חוזר ומסביר שוב. שרבנו הקדוש אמר, שהנפש והאמונה הם בחינה אחת, הם דבר אחד. לכן כל הבעיות בנפש, בעיות באמונה. כל אדם שסובל בנפש, סובל מאמונה, חוסר אמונה. אני צריך להאמין, ככה השם רצה, ככה השם רוצה. וזה לטובה. אתה לא מבין עכשיו, אבל אתה אמין, אתה תראה שזה לטובה. אתה תראה עין בעין שזה לטובה. דברים שנראים לך הכי רעים בעולם, אתה תאמין, אתה תראה שזה לטובה. אתה תאמין. תאמין, אתה תראה שזה לטובה. כן, ממש ככה. עכשיו אתה יכול לתקן. אתה תהיה בריא בנפש שלך. אתה מתקן את הנפש שלך. כל צער של אדם, כל צער, אז כל הזמן אני מסביר את זה, וחוזר את זה עוד פעם, מסביר את זה עוד פעם. כל צער זה חוסר אמונה. אם היית מאמין שזה שקר, זה לא היה לך צער. כל צער שיש לך זה חוסר אמונה. כל סוג של יסורים, כל סוג של כאבים, כל סוג של הכל זה חוסר אמונה. האמונה זה הגן עדן. האמונה זה הגן עדן. זה לא שם, אני כל פעם שאל לכם את השיר. או אמונה, או גהנום. כי בלי אמונה, אדם חי בגהנום. או אמונה, גהנום. כי בלי אמונה, אדם חי בגהנום. פגשתי אמא ובן לא יהודים. הבן בא בגיסי גלגלים, אז ביקשו ממני שאני אצא החוצה לחצר, כי לא יכולו להכניס אותו לבית, לקבל אותו, ולפגוש את האמא והבן. יצאתי לחצר, הבן עם גיסי גלגלים, והאמא והבן, רק שירות ותשבחות, תודות, והאמא מספרת שהבן עבר ניתוח, וזה ההורים אמרו, הרופאים אמרו שהלך לעולם שכולו אמת. אז האמא, מתישה, התחלתי להגיד, תודה לך בורא העולם, אני מודה לך בורא העולם, גויה, כן, גויה, כבר מדבר לך גויים. אתה לא יודע איזה התרגשויות היה לי בפגישות. כי פגשתי הרבה גויים בפגישות, אלא פגישה הייתי חצי שעה, ושילמו על זה סכום גדול של פגושתי, כן? לא פרוטות, וגם לפעמים טסו 6 שעות בשביל לפגוש אותי. ואבא שלך, אתה לא, טסתי מפה, באתי מפה, אתה לא מבין. שזה לא מכם, אתם לא יודעים את זה. אני הייתי כולי אורות. רק רואה את האמונה, רואה את האמונה, אני, כולי אורות. לא היה לי לא עייפות, לא כלום, כולי אורות. כולי רק תראה, אמונה, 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 אתה פוגש יהודים ולא יהודים, וכולם אמונה, אתה לא תבין. האמא אומרת, מספרת, הרופאים אומרים לה, זהו, ככה. והיא מתחילה להגיד תודה, ותודה, ומודה לשם, ומה שאתה עושה לטובה. מודה לך שמה שאתה עושה, לי שום שאלות עליך, תודה לך. כמה שהזירו לה את השם, הזירה את הילד. והילד, כולו רק, זה רק רוצה ללמוד תורה. וכולם, בא אליי גויה, כן? והיא כולה אמונה ותודות, ומספרת על הנפלאות. ואומרת, כל התפילות שלי, רק שילדים שלמדו תורה, גויה. ותגיד לי, כבוד הרב, איך אני אעשה שילדים שלמדו רק תורה? אין, אתם לא יודעים איזה, אתה יושב חצי שאתה עומד, אתה מוגג מאמונה. רואה אמונה בעיניים. אתה רואה אנשים בעלי אמונה. והכל, אני לא פגשו אותי פעם, לא כולם, כל מספרים, הדיסקים. לא, אותי הפעם לא שמו שיעור הפעם. כמה ש... רק, אתה רואה אנשים, אמונה, אמונה. אתם לא יודעים, כל היום הייתי פוגש כל חצי שעה מישהו, אין לכם מושג. כל אחר כך בשיעורים בלילה, בשיעורים, בהפצות, וגייסתי הרבה מפיצים. כל אחד שמעלים מה התיקון שלי, אני פגיעו לך תפיץ. תיקון שלך תפיץ. מה התיקון שלך? תפיץ! מה תפיץ? רואים שהאמונה, אגב, שזה ממש,
ועוד לא הגיע אליהם הספר שאמרתי תודה ונושעתי. זה האור הגדול הזה, עוד לא זכינו שיגיע אליהם. אז אין, מה אני מספר לכם? אין. רואים עין בעין את האמונה, רואים עין בעין שהאור של האמונה גודל. אתה לא יודע, אני... כל פעם, אם הייתי רושם, אם הייתי מקליט, כל פעם אני אומר את זה, אם הייתי מקליט את השיחות האלה, אפשר לכתוב מהם ספרים של אמונה, אין לכם מושג. באמת, אם הייתי מקליט את השיחות האלה, אולי צריכים באמת כל פעם, כל פעם אני אומר ואני לא... צריך להקליט פשוט כל השיחות האלה. אתה שומע, אתה יושב ושומע שיעורים של אמונה. איך אנשים שהם לא יהודים, והם מדברים על דיבורים של אמונה, שאתה עומד וכל הכיסופים, איזה כיסופים, איזה געגועים, ורוצים להתגייר, אני אומר להם, לא, תשארו, תשארו. קיימו שבעים לנסות לה, קיימו שבעים לנסות לה, צריכים לתחות אותם ככה, הלכה אומרת. קיימו שבעים לנסות לה, ואתם יכולים להגיע לכבוד דרגה שלכם, כל דרגה, תגיעו לאמונה, כי אין פרוצה כזה כשבוכו. אם הם התעקשו, בסוף יגיירו אותם, אבל אני כאלה, אתם קודם, אני אומר להם, עד הבת שרו ככה, ואז תוכלו להפיס אמונה למי שאני לא יכול להגיע אליהם. ככה משהו להסביר לכם, אדם יכול, אדם צריך לחיות באמונה, ולתקן את כל החיים שלו, את כל אותם, החיים של אמונה. החיים של אמונה, מה ש... אמרתי לכם, שאדם, למשל, יש לו צרה. ואני אומר לכם שאני יותר חזק בזה, הרבה יותר חזק, תמיד הייתי חזק, אבל יותר חזק. אני אומר לכם, אל תבקשו מהקשבוך, אל תתפללו. רק תגידו תודה. אל תפללו. אבל אני רואה את זה עין ועין יום-יום, פוגש את זה, אנשים מתבלבלים, אנשים נשברים ממשמע, שמתפללים ולא רואים תוצאות. אני רואה את זה יום-יום, ואני פוגש את זה יום-יום. אחת הנקודות שבוא נסביר לכם אותה טוב. אם אדם, למשל, הוא צריך משהו, אדם שאני צריך פרנסה, זיווג, בריאות, מה שהוא צריך, והוא מתפלל, והוא עושה 6 שעות, ועוד 6 שעות, ויכול להיות שאפילו לא רק שלא פועל ישועה, הוא מביא לעצמו צרה, למה? כי יש עניין של דחיקת השעה. שהוא דוחק את השעה, זה דבר ראשון. בתודה אין דחיקת השעה, אם תגיד תודה מיום של רצוף תודה, אין בזה דחיקת השעה. למה? מה ההבדל? בלבקשה, למה בקשה יש בה דחיקת השעה? כי בבקשה אתה בא לבקש מהשם, שיתן לך, נכון? שיתן לך, שיושיע אותך מיד. אז זה עניין של דחיית השעה, אז יש נגע דחיקת השעה. כל דוחק את השעה, השעה דוחקתו. למה? כי בשם... השם בא כשלא מהלך. דבר ראשון. דבר שני, אבל בתודה אין בזה שדחיית השעה. אתה לא אומר לשם בא, תן לי, לא תתן לי, אבל תודה לך השם. ככה אתה רוצה, תודה. עכשיו, מה שלא מבינים אנשים, שזה אמרתי היום אצלי לבעל, בכל השיעורים ראיתי שהיה לי הנקודות של האמונה ש... הייתי צריך להסביר אותם יותר בפה, אז למדתי גם פה, אולי צריך קצת להעיר את הנקודות. למה אדם מתפלל ולא מתקבל את התפילה שלו? כי אין לו אמונה. כבר הסברתי את זה כמה פעמים, אבל קצת ככה יותר השם יהיה. תודה זה אמונה שלמה. כשהוא מתפלל, אין לו אמונה. מה זאת אומרת אין לו אמונה? הוא מתפלל, מה זה אין לו אמונה? הוא מתפלל. כן, יש לו אמונה שיש בורא לעולם. יש לו אמונה שבורא עולם כל יכול. יש לו אמונה שרק בורא עולם יכול לעזור לו. יש לו אמונה שרק עד התפילה יכול לבשה. כל האמונות יש לו, אבל האמונה עיקרת אלו. שמה שהשם עושה זה הכי טוב. אמונה. אם אין לך זיבוק זה הכי טוב שלך. אין לך... מה שעובר עליך, אין לך פרנסה זה הכי טוב שלך. אתה עושה, אתה לא מבין. אין, אתה הולך, לא, אין פרנסה, אין, יש חובות, זה הכי טוב שלך. הכי טוב בשבילך. אתה לא מבין? גם אני לא מבין. אבל בורא עולם, צריך להתעוד פעם. בורא עולם עשה או לא בורא עולם עשה? כן עשה, כן. אז מה הוא עשה לא טוב? הוא עושה רע? לא, עשה טוב. אתה לא מבין? אתה צודק, אני גם לא מבין. אבל אני מאמין. אם אתה אומר כבר בורא עולם עשה, אז בורא עולם עשה רק טוב. אז אני מאמין שזה טוב. תודה. אחרי כשאדם אומר תודה, זה נקרא אמונה שלמה. עכשיו, התודה, האמונה, היא הכלי לקבל את הברכות. אין, הכלי לקבל את הברכות, הכלי לקבל את הישועות זה האמונה. שאדם מתפלל, אבל אין לו אמונה, אז לכן אין לו כלי לקבל את הברכות. אין לו כלי לקבל את הישועות. כי אין לו אמונה. אין לו אמונה שמה שהשם עושה זה הכי טוב. אבל התודה, זה אמונה שלמה. לכן,
לכן התודה מביאה את כל השפע. לכן התודה מביאה את כל הברכות, את כל הישועות. התודה מביאה את הכל, כי התודה זה אמונה שלמה. כי התודה, ברגע שאתה אומר תודה, אז כבר אתה אומר שזה השם, זה לא אבא שלי, זה לא סבתא שלי, זה לא אשתי, זה לא בעלי, זה לא הטבע, זה לא עין הרע, זה לא אני, לא אני. ככה השם רצה. וגם אתה אומר שזה לטובה. ברגע שאתה אומר תודה, פשוט זה אתה אומר תודה, זה לטובה. אז זה נקרא אמונה שלמה. אז האמונה היא הכלי לקבל את השפע. האמונה היא הכלי לקבל את כל הטוב. היא האמונה, לכן, איך אומר האדמו"ר הזקן? בואו שערה בתודה, התודה פותחת את כל השערים. התודה. התודה פותחת את כל השערים. אני כל הזמן מדגיש את זה בשיעורים האחרונים, בחוץ לארץ מאוד הדגשתי את זה. לא להתפלל, לא לבקש. חוץ מהתפילות הכתובות, אתה בא לדבר מה שם, תגיד רק תודה. מה שחסר לך, תגיד רק תודה. תודה. תודה לך השם. ככה אתה רוצה, תודה. בשמחה גדולה, תודה. תפלל על אמונה. שתוכל להגיד תודה בכל הלב. תפלל על אמונה שבדי השם יודע מה שהוא עושה. אין המניעה הזאת, העיכוב הזה, הבלבול הזה, הכל זה טוב. אתה, אל תאמין, תאמין. תאמין, תגיד תודה מכל הלב, אתה תראה איך שהתודה מרפא את הכל, ממשיכה שפע. תודה. תודה, למה? ממש ש. ראיתי את זה ממש, עין בעין, ממש. אז זה השם, אל תבקש. תגיד תודה, אני רוצה לחיות באמונה. קודם כל, הדבר, הנקודה שאתה מצליח כל הזמן, אני רוצה לחיות באמונה, שככה השם רוצה, וזה טוב, זה מה, למה הייתי כלום? לפני שאני לא רוצה כלום. רוצה קודם כל אמונה. רוצה להיות באמונה, קודם כל רוצה להיות באמונה, לא רוצה כלום. רוצה קודם כל להיות באמונה. דבר ראשון רוצה להיות באמונה. זה מה שאני רוצה, רוצה להיות באמונה. זה דבר ראשון, ממש עכשיו, כל דבר, למשל, שסיפרו לי כל מיני אנשים שיש להם איסורים מהעבר וזה, אין, הם לא משתחררים. חיים באיסורים נוראים, ממש, חיים בשנאה, בקנאה, בתחרות, במחשבות לנקמה, בכל מיני סוגים של איסורים. אין. תגיד תודה, כי תאמין שככה השם רצה. זה לא האבא שלך, זה לא אף פעם, זה ככה השם רצה. תהיה את האמונה. תהיה את האמונה. התודה, התודה זה רפואה לכל, התודה. האמונה ירפואה לכל, ירפואה ישועה לכל. האמונה זה הכלי לקבל את הכל. כל טוב שיש בעולם זה לקבל. האמונה היא שעה לזיווגים, פותחת את שערי הזיווגים. האמונה פותחת שערי הרפואות, האמונה פותחת שערי הפנסה, האמונה פותחת כל השערים. כל דבר. כל דבר. מה ש... אז באמת בקשה אותי גויה, לא יהודיה ש... ממש, הייתי באיזה בית, בא הבית, אומר, המשלת רוצה שתברך אותה, היא לומדת את הספר גן האמונה, היא רוצה שתברך אותה. טוב, כמה פעמים היה לי ככה, המשלתים באים לבקש ברכות, הם כבר למדו כבר את הספר, הם גם באים, עושים ברכה. אז היא אומרת, היא מספרת לי שבעלה מייסר אותה. מה הייתה עושה? אמרתי, אני אומר, את למדת כבר, לא? תגידי כל יום חצי שעה תודה על היסורים שבא לך מסתובב אותך. אז כן, ברגע שתדעי שזה ככה השם רוצה, את תראי שיהיה לך ניסים. תדעי שזה לא הוא. הוא רק מקל. זה השם עושה ככה. אל תביני, תעסקי באמונה. אמר לי, טוב, אני מתעסקי באמונה. דברים, אין. כל דבר. אני פשוט, ממש, מאוד... מה ש... אין, האמונה זה הרפואה שלך. האמונה זה הישועה שלך. זה החיים המתוקים. האמונה זה החיים המתוקים. לכן מה שאני ממש... לא דיברתי על פורים. שאני אשכח. לא אשכח, אני מדבר קצת על פורים. טוב. העיקר ש... למה? רציתי קצת ככה לשתף אתכם קצת בה. בקצת מה שזכיתי ככה ממש לראות עין בעין, איך שממש האמונה, ובוודאי כל אחד צריך לעסוק בהפצה של האמונה. הספר הזה, אמרתי את אותם השעתי,
זה פועל ישועות, מה שלא היה בעולם, כזה ספר, מה לא היה בעולם. מה היה? כאלה סיפורים מהקצת זמן שמופץ. זה עבר את כל הספרים, הספר הזה. עבר את כל הספרים. כי זה ממש... חסדי השם בך, אז אנחנו ממש... קצת נכין את הציבור, יש גם פה ציבור חדש, שלא שמעו בשנים הקודמות של פורים, אז קצת משהו, קצת הכנה לפורים, שלא יפסידו את היום הנפלא. אז שבוע הבא, יום הבא זה הצום, אבל כבר קבעו עם ישראל, ששני, שלישי, רביעי, יעשו משהו של עם ישראל. אז אמרתי, מי שיכול לעשות שעה התבודדות של עם ישראל, כל יום, שלושה ימים האלה, וכל אחד יכול לעשות. או להגיד כל הספר תהילים לזכותם של עם ישראל. כל אחד מה ש... אתה צום של תלנת אסתר, ויש כאלה שמיכל... זה מה ש... אז עד הרבה, זה טוב. אני אמרתי כבר שלצום שלושה ימים, זה בלתי אפשרי לאנשים. לכן אמרתי שהגידו, חוץ מהתלנת אסתר עצמו שצמים, הגידו שלושה ימים או כל ספר תהילים, או שיגידו, או שיעשו שעה התבודדות לעם ישראל, לעשות, שלושה ימים איזה שני, שלישי, רביעי, כולם יעשו משהו לעם. בעיקר מה צריכים לחבל, שיפוץ האור של האמונה. שכולם ידעו שהכל טוב. ממילא אפשר לגאול את כולם, אפשר לגאול את כולם כבר. כל אחד ידע שהכל טוב, יגיד על הכל תודה, כבר נגאל אותו, כבר נגאל. שהספרים האלה, שהשם כתב בעולם, שרה בתודה, ואמרתי תודה ומשרתי, והמרגלת של תודה, והדיסקים של תודה, שיפוצו בכל העולם. בכל הארץ, בכל העולם, שכולם יגידו תודה, כולם ידעו שהשם הוא רק טוב, יודעים? אז יש לנו שלושה ימים האלה, אז יש לנו תלית אסתר ביום רביעי, כל העולם קוראים את המגילה בליל חמישי. ליל חמישי זה כמו אתמול בלילה. כל העולם קוראים את המגילה כמו אתמול בלילה. וירושלמי קוראים כמו היום בלילה. כן, שבוע הבא. אז כל העולם קוראים את המגילה, אני אזכיר לכם כמה דברים, לפחות לאלה שלא שמעו את הדיסקים של פורים, חבל שיפסידו. אין יום כמו יום פורים. לשמוע את המגילה בתעוררות עצומה, שבנו אומר שהמגילה, המגילה זוכים להתעורר מהשינה. מה זה פירושו להתעורר מהשינה? שזוכים לאור האמונה. רואים שהכל זה השם. מה זה אדם ישן? שהוא חושב שזה פלוני, זה אני, הוא ישן. מה זה אמונה? הוא רק רואה את השם. אתה רואה מהשינה, הוא רואה שכל זה השם. זה לא אני, זה לא הוא, זה לא כלום, זה השם. כל השם. אז קריאת המגילה יש לה כוח לתת לבן אדם אמונה שלמה. אז לשמוע את המגילה בליל פורים, וגם בבוקר לא שומעים עוד פעם את המגילה. העיקר הנקודה שאני לימדתי, ואנחנו מלמדים כל הזמן, שכתוב בתענית פורים, כל הפושט יד נותנים לו. כל מה שאדם מתפלל בפורים תקבל. אז לכן נתחזק ליל פורים. מתי אפשר להתפלל הרבה? ביום אין זמן. עושים משלוח מנות וצריכים לעשות הסעודה, אין זמן. אז לכן בליל פורים, בלילה, כל אחד יתחזק. מי שיכול לעשות שש שעות ככה, רבי אומר רבי יהודה זאב לייבוביץ', ככה מסר לי, שמי שיעשה שש שעות בפורים, יפעל ישועות גדולות. ככה קיבלתי מסרים ממנו. צער יהודה זה בבוץ' בן ויחל צבי, שדווקא בפורים, מי שעשה שש שעות בפורים, אז עד הבא, מתי אתה יכול לעשות? בלילה. יכול להרביץ שש שעות בפורים, תחזק, ואז יש משלוח מנות, צריכים לשלוח שני מנות למישהו אחד. מתנות לביונים, לתת שני ביונים, כל אחד מתנה. זה 10 שקל, 10 שקל, זה שקל בזה חצי להם, לא? עוד איזה בצה משהו, לא יודע. קיצור, והגח שאתה משתה, משתה, אל תשכחו, שאני כתבתי תפילה, שתפילים אותה את השם יהוד לפני שתיית היין. יש גם את השיר מהר, השיר החדש, בואו, תעשה ותעשה אימן, ניסים נפלאים ונורא. ניסים ניסים של פורים, תעשה ותעשה אימן, ניסים נפלאים ונורא. ניסים ניסים של פורים, אבי אבי מלכי,
יוסי בוראי ועושי, הורני את הדרך איך להתחיל, עם הינת קדושת פורים, איי-איי, אבי-אבי מלכי. יוסי בוראי ועושי, הורני את הדרך איך להתחיל, עם הינת קדושת פורים, איי-איי-איי. בכל הצדיקים וגרשו לבטל ממני, ממני ומכל ישראל, קליפת המנה אמרת איי איי. וזכה בכל הצדיקים וגרשו לבטל ממני, ממני ומכל ישראל, קליפת המנה מעלת, ולהמשיך עלינו קדושת, קדושת מרדכי ואסתר, קדושת שער החמישי, המאיר בפורים, איי איי איי. שיך עלינו קדושת, קדושת מרדכי ואסתר, קדושת שער החמישי, המאיר בפורים. כדאי, אני חושב שיש בטח את הדיסק על פורים, אז כדאי שלקחת לשמוע את הדיסק. כל מי שישמע את הדיסק של פורים, לא כל יום פורים, לא כל יום פורים, יהיה לו פורים שלא לא הבין מה זה פורים יהיה לו. סיפרתי סיפור, אני אחזור את הסיפור עוד פעם. אישה דיברה איתי, סיפרה לי, ששנה שעברה, לא עברה מצטער, עברה ניתוח בגב. חצי שנה הייתה מסכנה במיטה ביסורים לא רעים. ואמרו לה שצריכה לבוא את הניתוח עוד פעם. וקיבלה משלוח מנות בפורים. ספר שערה בתודעה ודיסק ספסיס בכם, שני מנות עיקריות. מנות ככה, דשנות. משהו, משהו. מנות. היא שמעה את הדיסק ספסיס בכם. היא ניתה שלא, לא תעשי ניתוח. היא תגיד קודם חצי שעה, תודה. ואז, לילה אחד, כל יום עשה שעה תודה, קודם כל התחילה כבר להיות שמחה. קודם הייתה עצובה, מדוקת מכל האיסורים, כמובן לא מתפללת, לא יודע, שאתה מדע מדוקה כבר. התחילה להיות שמחה, מצליח להתפלל, וגם הוא קרא עליה, ברגע שהיא שמחה, אפילו שהאיסורים האיסורים, לילה אחת, נשמע במיטה, וכל הלילה, כמה שעות בלילה אמרה, תודה. כמה שעות. תודה ותודה ותודה לך שבר, והתחזקה משהו, וגם הודתה על דברים טובים, תודה שהאצבע הזאת זזה, תודה שאני רואה בעיניים, תודה, בקיצור, תודות ותודות. קשה שהיא צמאה מאוד, והיא צריכה שתייה, מה אני אעשה? אני אצטרק לבעלי שהיא, מה לא, אני ארד לבד. קיצור, חשבה, איך תרד? איך תרד במיטה, איך תרד את הקומה, איך תרד? בכל אופן, לא מעניין אותי, אני לא אגיד, לא אצטרק לבעלי. קמה ילדה כמו תינוקת, נעלם לה הכל. נעלם לה הכל, מספרת, תראה מה זה, כמה צריכים כל אחד מאיתנו להתבייש. מספרת, שהשכנה שלה, בת שלה, בת תשע, לא אף אחד מסייע לו עלינו, קיבלה את המחלה, אמרה, אל תלכי לרופאים, קחי את הדיסק, קחי את הספר. תגידי, חצי שעה, תודה, עוד שעה, חצי שעה, תודה, נעלמה לה המחלה. וכך מספרת לי, מה היא עושה עכשיו? הולכת לבתי חולים, עושה, כמו שהשם הציל אותה, והולכת מפיצה את התודעה. אומרת לי, אני ראיתי תחיית המתים, אותו יום שדיברה איתי, את השבוע הייתי תחיית המתים. אומרת, בחור שכמה שבועות בלי הכרה, נמדה את כל המשפחה להגיד תודעה. אומרת, היה תחיית המתים כפשוטו. והיא הולכת, אישה פשוטה, כמו זה קטר במפיצת התודעה. פיצת התודעה בבית החולים, ורואה אישות, אז מה? אז כל אחד ישים במשלוח מנות, ספר שעמדת לא נושעתי, כל אחד ישים דיסקים, כל אחד יפיץ, כל אחד יפיץ. עכשיו תגידו לי, האישה הזאת ששמה לה משלוח מנות, את הדיסק הזה ואת הספר, איזה עולם הבא יש לה? אפשר לספור? אי אפשר לספור. עכשיו היא בעצמה החייתה את האישה הזאת, והאישה הזאת צריך שולכת להפיץ, והכל זכות שלו אותה אישה שלך עליו משלוחת מנות. איזה עולם מה יש לה? נו.
נמשיך לחלל אתכם, שתבינו, אל תהיו טיפשים, תהיו סוחרים טובים, יהודים תמיד היו סוחרים טובים. אל תהיו, תהיו יהודים סוחרים טובים. תעשו מסחר בסחורה, ביהלומים הכי יקרים, ותעשו סחורה ב... לא ביהלומים, זה הכל יהלום פה, זה 100,000 קראט. יש כאלה, איפה היהלומנים שלנו? יש כזה יהלומים. יש 100,000 קראט, ראית, שמעת פעם כזה דבר, אור? שמעת 100,000 קראט? הנה, יש פה יהלומים 100,000 קראט, מה אתה עושה? יש. לא שם, אתה גם קצת מבין ביהלומים, נכון? מבין באבנים. גולן, יש מהלום כזה 100,000 קראט? לא, אין כזה, לא? כמה יש? 2 קראט, 5, 10, כמה? מה מקסימום? 100,000 יש? יש פה, אתה רואה. מוכרים יהלומים 100,000 קראט. יאללה, חבר'ה, קחו.